שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. כאשר מישהו מדבר על המשיח, אפשר להשתמש בהרבה מילים שונות. לדוגמה, משיח גם נקרא המושיח, או הגואל. גם אפשר להשתמש בעוד ביטוי, ואנחנו שמענו את זה לפני שבוע, ואני מדבר על הביטוי הדבר. משיח הוא דבר השם בגוף גשמי. אני מזמין אתכם שאתם תפתחו את הספרים שלכם למקום שלנו. לפני שבוע אנחנו התחלנו את הספר החדש שלנו בשם יוחנן. אחת מהבשורות. ועכשיו אנחנו מוכנים לפסוק י"ד בפרק הראשון. תסתכלו במקום הזה, שוב בשורתו של יוחנן, פרק הראשון ופסוק י"ד. כתוב כאן, הדבר נהיה בשר ושכן בתוכנו. לכן אנחנו מדברים על המשיח שהוא נכנס לעולם הזה והוא בא איך בבשר. למרות שהוא בן אלוהים, וממש אלוהים, בכל דבר, אבל כתוב כאן, הדבר נהיה בשר ושחן בתוכנו. וכתוב על האנושות בהמשך, ואנחנו, זאת אומרת, כל העמים, כל האנושות, וגם כתוב פה, ראינו את כבודו, כבודו של משיח, אבל כתוב בהמשך, כבוד בן יחיד מלפני אביו. אביו, אנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא. לכן רואים את הקשר, קשר מאוד מאוד מיוחד, וגם הדוק בן משיח צדקנו לאלוהי ישראל. וגם אנחנו צריכים להמשיך באותו מקום, וכתוב בסוף לגבי המשיח מלא חסד ואמת. וחסד עניין מאוד מאוד חשוב. למדנו חסדו של השם, יש מטרה לעניין הזה. חסד ש שהוא קשור לרצונו של השם. זאת אומרת, על ידי חסד השם אפשר לשרת את השם ולעשות את הרצון שלו, התוכנית שלו. זאת אומרת, רק על ידי חסד אפשר להיות איש נאמן לאלוהי ישראל. גם כתוב בפסוק הבא, פסוק ט"ו, יוחנן העיד עליו וקרא באומרו זה הוא שאמרתי עליו, הבא אחריי, הוא קבר לפניי. איך להבין את זה שהוא קבר לפניי? שמשיח שהוא יותר חשוב מיוחנן. יוחנן שהוא בא כדי להעיד על המשיח, ללמד דברים עליו, וגם להכין את הדרך שלו. אבל משיח יותר גדול, יותר חשוב מכל איש ואישה. גם כן, יותר גדול מיוחנן המדביל. כה הפסוק: יוחנן העיד עליו וקרא באומרו: זה הוא שאמרתי עליו. הבא אחריי הוא כבר לפניי. למה שהוא יותר חשוב? כתוב בסוף הפסוק כי קודם לי היה והמשפט וה, הזה מאוד מאוד משמעותי. מדוע? למדנו במקום אחר בספר בשם מתתיהו שיוחנן בפועל שהוא נולד ראשון זאת אומרת לפני משיח אבל משהו לא מובן. כתוב כאן בסוף הפסוק, כי קודם לי היה. יוחנן, שהוא אמר, שמשיח בפועל שהוא היה לפניו. איך להבין את זה? אם אנחנו מדברים על לידתו של משיח, כאשר שהוא לבש בשר ודם, והוא נכנס לעולם הזה, אנחנו לא מדברים על הזמן שהוא התחיל. יש משהו שאנחנו צריכים להבין. לא היה זמן שמשיח לא קיים בו. הוא לעולם ועד. הוא נצחי. לכן, כאשר אנחנו מדברים על לידתו של משיח, זה רק האופן שהוא נכנס לעולם הזה, וגם כן שהוא התגלה. אבל תמיד שהוא היה. זאת היא כוונתו של יוחנן כאשר שהוא כתב כי קודם לי היה עכשיו פסוק ט"ז הן מים ממלואו כולנו קיבלנו לכן רואים כמה גדול כמה חשוב עד כדי כך כתוב הן ממלואו כולנו קיבלנו ואם באמת מישהו מקבל אותו יש לו מה? כתוב בסוף הפסוק, חסד על חסד. לכן מאוד מאוד חשוב שאנחנו נלמד כדי לקבל חסד השם, חסדו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים קודם כל לקבל את המשיח ולקבל אותו באופן הנכון עם אמונה שלמה. זאת היא כוונתו של הביטוי כאן, הן ממלואו כולנו קיבלנו, זאת הדרך כדי לקבל אותו. פסוק י"ז כי התורה ניתנה על ידי משה. ואם אנחנו מדברים על תורת משה, רואים שיש משפט סדק. אבל זה רק כדי להבין מה הסדק בעולם הזה. מה כדאי לעשות ומה לא כדאי לעשות. אבל הבעיה היא בגוף גשמי. בגלל כולנו, יש לנו את היצר הרע. אנחנו בעבדות לחטא. רב שהוא שהוא לימד את זה. אבל עכשיו, רק על ידי המשיח אפשר לצאת מהעבדות הזאת. ולא להיות מתחת לסמכות והכוח של החטא, אבל להיות בריאה חדשה, איש חדש, אישה חדשה, עם היכולת, והנה העיקר, עם היכולת כדי לשרת את השם. אבל כתוב כאן שוב פסוק י"ז: כי התורה ניתנה על ידי משה. ו, וכאן צריך להבין את זה, אבל החסד והאמת באו דרך ישוע המשיח. לכן, אם אנחנו רוצים להתנהג לפי האמת, רק אפשר לעשות את זה אם קודם כל מישהו מקבל חסד. שוב, אני רוצה להזכיר לנו, רק על ידי חסד אפשר לשרת את השם ולהיות איש נאמן, לרצונו של השם, לעשות את האמת, אמת, מה, מה היא האמת? דבר השם, תורת משה, חוזה האמת מן השמיים, אפשר להשתמש בביטוי כתבי הקודש, ומה שהאתגר שלנו, וגם המשימה שלנו, לקבל חסד, עם המטרה, עם הרצון, לעשות בפועל דבר השם, ורק על ידי אמונה במשיח צדקנו אפשר לעשות את זה. תסתכלו עכשיו לפסוק י"ח. את האלוהים לא ראה איש מעולם, בוודאי. הבן היחיד הנמצא בחק עביו, לכן לומדים כאן רק ישוע מנצרת. שהוא היה איפה, כמו שכתוב כאן, הנמצא בחק האב. הוא היה עם אלוהים תמיד. אבל בזמן הנכון, לפי תוכניתו של השם, כדי להביא חסד בתוך העולם הזה, משיח שהוא לבש בשר ודם כדי להיכנס לעולם הזה. ולעשות את העבודה הראשונה שלו. איך להבין את זה? העבודה הראשונה שלו, לפדות את עמו. ולא רק עם ישראל, אבל הפדות שלו לכל האנושות. אבל כדי לקבל את הפדות, מישהו צריך לקבל אותו. לקבל אותו, יש חסד על חסד. יש היכולת כדי להיות בריאה חדשה, ורק על ידי אמונה בו מישהו מקבל את הגאולה האישית, סלחת חטאים, ולהיות במערכת יחסים טובה עם השם. עכשיו, כה הפסוק, פסוק, פסוק י"ח: את האלוהים לא ראה איש מעולם. הבן היחיד הנבצא בחק האב Who <muchos> a share? Hodio. <muchos> Ve Akshaf Yohanan shall say, Lasbir, Ve Ve La laid, Ve Legalot de Vrim Al. Benosho <muchos> Hashem <muchos> Mashit Titkenu. Akshaf Pasuk Chaisre. Pasuk Yud Yutet. Katuvkan Zot Edu To show <muchos> Yohanan. <muchos> Kasher Rasheha Yudi. Shahu elav Koanim. ולוויים מירושלים לשאול אותו. לכן המנהיגים הללו מעיר הקודש ירושלים, הם שמעו דברים על יוחנן, מה שהוא עשה, ואנחנו נגיע לזה בעוד כמה דקות, ולא רק מה שהוא עשה, אבל איך שהוא דיבר ומה שהוא אמר לגבי דבר השם, משה צדקנו. לכן כתוב פה בפסוק שלנו, פסוק, פסוק י"ט בסוף. האנשים הללו, הכהנים והלווים, שנשלחו על ידי המנהיגים מעיר הקודש ירושלים, שהם רצו שאלה, שהם, ישאלו שאלה. וכתוב כאן, הנה השאלה, מי אתה? וכתוב בפסוק הבא, פסוק... עת שיוחנן המדביל, עת שהוא ענה על השאלה הזאת. כתוב בפסוק כף הוא לא חיכש, אלא הודה ואמר, אינני המשיח. לכן יוחנן, שהוא אמר מראש, באופן ברור ביותר, שהוא לא המשיח. מעניין מה שהם שאלו בהמשך. עכשיו פסוק כ"א שאלו אותו אם כן מי אתה? אותה שאלה האם אתה אליהו? ו ושוב אנחנו לומדים משהו יוחנן שהוא יגיד באופן ברור שהוא לא אליהו הנביא ואנחנו יודעים מהנביאים אליהו הנביא, לפני שמשיח שהוא יבוא כדי לסיים את העבודה שלו, אליהו הנביא, שהוא יבוא כדי להכין את העם למשיח. ויוחנן המטביל הוא לא אליהו, אבל כתוב במקום אחר שהוא בא ברוחו של אליהו. זאת אומרת, שהייתה משיכה על יוחנן כדי להכין את העם לעבודה הראשונה של צדקנו. מאוד חשוב שאנחנו רואים את זה. באמת, באחרית הימים, אליהו הנביא, שהוא יחזור לעולם הזה, יש לו את העבודה שלו. משהו דומה לכך, יוחנן, הוא לא אליהו הנביא. אבל שוב שהוא בא בהרוח שלו כדי להכין את עמו עבור העבודה הראשונה שלו, עבודתו של משיח, פעם ראשונה שהוא ירד בתוך העולם הזה. תסגלו שוב, הם שאלו, אתה אליהו? ושוב שהוא ענה, כתוב, השיב, והוא אמר, לא. בסופו של דבר, הייתה להם עוד שאלה, כתוב בהמשך, האם אתה הנביא? ומאיפה כל זה בא? אנחנו יודעים שמשה רבינו, שהוא דיבר על הנביא, מה הייתה כוונתו? המשיח. לכן הם לחו את הפסוק הזה מספר דברים. איפה <אף> שכתוב שיש מישהו כמו משה רבנו, נביא, שיקום והוא המשיח. לכן הם שאלו אותו, <אף> אם הוא הנביא? ושוב שהוא השיב להם ואמר לא. פסוק כ"ב. שאלו אותו, אז מי אתה? כדי שניתן תשובה לשאולכינו, מה אתה אומר על עצמך? לכן הם רצו לדעת מיוחנן, מי ואנחנו יודעים מדוע שהם רצו לדעת. אנשים, לא רק מעט, אבל המון אנשים, באו למדבר, מדבר יהודה, ליד נהר ירדן. למה? אני אמרתי לכם, יוחנן, קוראים לו יוחנן המדביל. והרבה אנשים יצאו מירושלים ויהודה וגם שמרון ועוד מקומות כדי לקבל את התפילה שלו. לכן כתוב כאן שהם רצו להבין למה שהוא עושה את זה. וכתוב בפסוק כ"ג השיב ואמר, הנה התשובה שנובעת מיוחנן על מי הוא, כתוב, אני כל קורא במדבר, פנו דרך השם, מעניין, דרך השם, אבל אנחנו מדברים על דרכו של משיח, אבל כדי להכין את העם עבור מישהו, שהקדוש ברוך הוא, השם שהוא שלח לעולם הזה כדי לבדות את עמו. זאת אומרת, כדי למסור את נפשו עבור העולם. לכן הוא ענה על השאלה הזאת ואמר, אני כל קורא במדבר. פנו, פנו דרך השם. וכל זה מנבואתו של ישיהו ופרק מן, עכשיו פסוק כד. השלוחים היו מן הפירושים, והם הוסיפו ושאלו אותו, אם כן, מדוע אתה מטביל אם אינך המשיח? והפסוק הזה מאוד מאוד משמעותי. מדוע? כאן אנחנו לומדים שהגדולים הללו, אלה עם סמכות, אלה שהיו המנהיגים באופן רוחני לגבי עם ישראל, שהם הבינו משהו, שיש קשר בין משיח לטבילה. מדוע? אם אנחנו, ואנחנו נגיע לזה בעוד כמה שבועות, אבל ישוע, שהוא נכנס לנהר ידן, הוא קיבל את טבילתו של יוחנן. מדוע? כל זה כדי לרמוז על העבודה שלו. למה? מישהו שעומד במים, ומה שהוא רוצה להודות? שהוא חוטא. ישוע לא חטא חס ושלום, חף מפשע לגמרי, אבל הוא מת. לא עבור החטאים שלו, אבל החטאים שלנו. כל חטא בעולם. הוא שילם את המחיר כאשר שהוא מסר את נפשו, שהוא מת על העץ. לכן הוא נכנס למים כדי להגיד עוד מעט, אני אעלה לירושלים. ואני אמות על ידי הסליבה. לכן כל זה, למה שיוחנן שהוא עשה את זה כדי להגיד לעם חובה לחזור בתשובה וגם על ידי טבילה אפשר להבין עבודתו של משיח שהוא ימות ולא רק שהוא ימות, מי מת, מה לעשות איתו? לגבור אותו. והוא גם נקבר, אבל משהו נהדר. ביום השלישי, זאת אומרת, אחרי שלושה לילות ושלושה ימים, דווקא ביום בשם ראשית, ראשית, יום ראשון אחרי חג המצות, יום הראשון בחג המצות. לכן חג המצות, יום הראשון של החג, אנחנו חייבים לחכות עד שבת, והיום הבא חייב להיות יום ראשון. יהושע, שהוא קם מהמתים, למה זה ראשית? ויש משהו מיוחד על היום הזה, אנחנו לומדים מתורת משה בפרשת אמור בספר ויקרא ופרק כ"ג. ראשית, זה יום של ניצחון. כל זה אפשר להבין על ידי הגדולי ישראל כלפי המנהג הזה, המצווה הזאת בשם ראשי. אבל כתוב כאן בהמשך, הם שאלו, אם כן, מדוע אתה מדביל אם אינך המשיח ולא אליהו ולא הנביא? וכל זה משיח אליהו והנביא כל אלה קשורה, קשורים סלחה, כל אלה קשורים למשיח וזמן של הגאולה, עד שער פסוק כ"ו. השיב להם יוחנן ואמר, אני מטביל במים, אבל בנחם עומד אחד שאינכם מכירים אותו. וכאן הוא רוצה להגיד, יש מישהו. עדיין בעולם הזה, כרגע, עכשיו. אבל הוא יבוא, מה שאני עושה, הצעד הראשון. זאת אומרת, העבודה הראשונה של יוחנן, שהוא קרא לעם לחזור בתשובה, וגם כן כדי לקבל טבילה. אבל משיח, שהוא יעשה משהו יותר גדול. כתוב כאן בפסוק שלנו, שוב פסוק כ"ו, השיב להם יוחנן ואמר, אני מטביל במים, אבל בניכם עומד אחד שאינכם מכירים אותו, ומה מיוחד על התפילה שלו? כתוב, הוא הבא אחריי. זה פעם שנייה, שהוא יבוא אחריי. ואני אינני ראוי להתיר את שרוך נעליו. לכן יוחנן המטביל איש באמת ענף, והוא יודע כמה גדול המשיח, שהוא באמת בנו של אלוהים, ויש לו תפקיד כדי להשיג עבורנו על ידי המעשים שלו. איזה מעשה? שהוא מסר את נפשו, שהוא נתן את דמו, וכל זה כדי לגאול אותנו, לתת לנו חיים חדשים, חיים שונים. איפה עכשיו? על ידי העובדה שאנחנו על ידי אמונה, אנחנו נהיה לבריאה חדשה. בגלל זה אפשר לעשות. הדבר הכי כדאי לעשות, ומה זה? לשרת את השם. לה, לעשות את הרצון שלו, לקיים את המצוות שלו, להיות איש נאמן על ידי חסד השם, אבל שוב, רק אפשר להשיג את החסד הזה, החסד היקר הזה, על ידי אמונה במשיח צדקנו. כתוב בפסוק האחרון שלנו, פסוק כ"ח. כל זה קרה בבית עניה, מעבר לירדן, במקום שהיה יוחנן מטביל. ואני רוצה להגיד משהו מאוד חשוב. כתוב כאן המקום, כתוב בית עניה. ואנחנו יודעים על הר הזיתים יש yes, yes, מקום עם השם הזה בית עניה. אבל אנחנו לא מדברים על המקום הזה. אנחנו מדברים על איפה כתוב באופן מפורש. איפה שיוחנן, שהוא נתן את הקריאה כדי לחזור בתשובה, ואיפה שהוא הדביר את האנשים. וקוראים את המקום הזה, אותו שם, אבל מקום אחר, לא בהר הזיתים, אבל מאוד מאוד קרוב לנהר ירדן. ולמה נהר ירדן, ירדן ירידה? רמז ל, מישהו חייב להיות בן אדם ענף. אי אפשר באמת לחזור בתשובה עם גאווה. ואם מישהו רוצה לקבל את המשיח, שהוא צריך להבין שיש לו צורך ממש. איזה צורך? בגלל החטאים, העוונות וגם הפשעים. הוא צריך לחזור בתשובה. והדרך כדי לעשות את זה ולהיות מוכנים למלכות השם, לקבל את הפדות, אם הזכות כדי להיכנס למלכות השם זה רק על ידי אמונה. במשיח צדקנו, להאמין מה שהוא עשה עבורנו בעבר, לפני כמעט אלפיים שנה. לכן כתוב משהו טוב, שוב פסוק כ"ז, הוא הבא אחריי. אני אינני ראוי להתיר את שרוך נעליו זה נכון. למה? כל זה בעצם מצביע עלינו שבאמת ישוע שהוא גדול. חובה לקבל אותו עם המחשבות הנכונות. להבין שאנחנו חטאים ואנחנו חוטאים, סליחה, אנחנו חוטאים ואנחנו צריכים לקבל חסד. ושוב, יש רק מקום אחד איפה אפשר לקבל חסד. כדי להסיק את הפדות לעולם ועד, וזה באמונה בו במשיח צדקנו. נגמר הזמן שלי עד ההרצאה הבאה. אני מודה לכם. שלום, שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה.